אותם, גידלו שם ירקות. לא היה אוכל. אז ניצלו כל חתיכת קרקע בעיר לגדל ירקות. אז בכיכר גוידה מונקו, שהיום זה כיכר מגוננת, באמצע פסל, מסביב נוסעות מכוניות לכל הכיוונים, עצים, אז לא היה שום דשא, שום דבר. כל חתיכת אדמה סביב הפסל הזה פשוט עשו ממנו קרקע חקלאית ואיבדו. באותו דבר גם אנחנו נהיה בגן הזה, אז אני לא אמרתי את זה לאף אחד, רק לך. אז בגן ההוא, אז תעירי הערה, סבא, אבל מה היה פה מלחמה? היה כל התשעים האלה, כל זה היה כל כך יפה. אז או שאני אענה לך, או אני לא זוכר מה. סבא, אתה סיפרת לי שפה, בגלל המלחמה, לא היה מה לאכול, אז פה גידלו ירקות. אוי, נכון, זה טוב שאת מזכירה. כן, רגע, אני אכתוב את זה. מה? בבקשה.